האם זה ילך לכיוון הירושלמי הביתי, אולי לכיוון האורחת בחולון? משחק מספר 3, חצי גמר הפלייאוף, ליגת ווינרסל, עונת 21-22. שוב, ההתקפה עומדת אצל ירושלים, 5 שניות לזרוק. ופסואן מוכשל בדרך אל הסל ועדיין מספיק חזק. יותם אלפרין פה באיזשהו עניין על ההתקפה, הנה הפעולה האחרונה שבעצם מציל את ההתקפה הזאת. עכשיו בריימו היה מחוץ לקשת השלוש עם ובסואן שוב בתוך הצבע, שוב מתרומם הפעם רק בשביל להוציא כדור החוצה. בריימו חופשי לשלוש, מרים, צולל, שלושה ראשונה במשחק הזה ירושלמית. מול דוברת, עובר אותו ומייצר את השתיים בכוח הכוח. כן. אבל אני חושב שהם התכוונו יותר לחדירה, למרות שהוא זרק וקלה, אז כולם מבסוטים. וואו, איזה סל של טיירוס נגי. גיא פנימי, כדור נהדר לרגלנד, שמוציא החוצה נהדר, שמוציא החוצה נהדר, שנותן נהדר לפנימי, שנותן נהדר לדלטון, ורגלנד נהדר מהפינה! הכל נהדר היה בהתקפה. מה עושה נשגב? לפנימי. רגלנד רוצה עוד אחת back to back? אוקיי, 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 אוקיי. 13 נקודות, ג'ו רגלנד. בצד השני הוא בסואן, גם הוא בדאבל פיגרס. מעדיף את ריברס, אדאמס, מקפיץ את האיש שלו, זרוק סריקה עם לא יציבות על הרגליים, אבל מה זה חשוב? פוזיישן אחד בין הקבוצות, אף אחת מהמתמודדות לא מצליחה לייצר פה איזושהי בריחה משמעותית. רגלנד רוצה לייצר עוד שלשה. רגלנד! ג'ו רגלנד. מבקש את החסימה מקייזר, ומרים עוד אחת. טוב, טוב, תקשיב. לא מבין מה קורה פה. את המנגינה הזאת, את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. רגלנד כבר מרים את הראש, רואה את ג'ונסון בצד שמאל, ברחוב, משגב, אבל רגלנד לבד, וכשנותנים לו ללכת שמאלה, אז זה ככה מסתיים. וזה רגלנד, תן לו את השמאל, לריברס את הרגליים, ראית תוך כדי מהלך הוא מסתכל. סגל משאיר את זה לאדאמס. עם ההטייה, עם החדירה, עם הנקודות. ג'יילן אדאמס חשוב מאוד מבחינת... רגלנד פנימי קייזר יחד עם ג'ונסון ומגי. רגלנד עכשיו הולך ימינה, לא יכול לעבור את דוברת, משאיר את זה למגי. עכשיו הוא פנוי לשלוש, רגלנד, בוודאי! ריברס מול דלטון, נסה לעבור אותו ומצליח לייצר זריקה מדויקת. קייסי ריברס מתחמם בדקות האחרונות. קייזר על דוברת, עליו את מהלך הפוסט הזה. זה יופי, גייזר ביד שמאל. והזדמנות עכשיו אפילו להשוות עם שלשה, אנחנו בתוך שלוש הדקות האחרונות. אופסואן מחליף ידיים באוויר, סבתא שתיים, הולך אל הקו, רטינו אופסואן מקבל את רגלנד בחילוף. 2-2-2 לסיום הדרמה הזאת. בריימו, בריימו, סולימן בריימו מניח פה שתיים ענקיות. סוף סוף הוא חוסם, חותך, הנה מתגבר על ג'ונסון, ורגלנד ניסה שם להוציא את הכדור, הוא לקח בעיקר סרט. ותראה איך מורידים לו את הסרט על הראש על העיניים, ובלי לראות הוא רואה. מבחינת חולון, אולי מבחינת ירושלים, טיירוס מגי לוקח את בריימו לסל, מחליף ידיים, מחטיא, קייזר על הריבאס, וקייזר עושה את השתיים והולך אל הקו. דיברנו על העניין הזה ולא פעם אחת, קייזר מתקיף ומתקיף, ופה הוא זוכה גם בריבאונד ושוב בסל. 12 נקודות, קייזר, 8 ריבאונדים, רגלנד מכניס למגי, מול דוברת, טיירוס מגי, אחד על אחד, לוקח את האיש שלו פנימה, ועושה את השתיים! במילים אחרות, יצא מושלם לגודס. בדיוק. מושלם. בדיוק. סל מהיר, עם הרבה זמן על ה-20 ועל השעון בשביל עוד התקפה. עכשיו זה זמן שלנו לשמוע איך יותם אלפרין מתכנן תרגיל. יש לו זמן, הוא מתייעץ עם גוני, עם העוזרים, עד שהוא ייגש לספסל. סל קשה, ביצוע יפה. אדאמס מקבל את מנקו בחילוף, עכשיו מקבל את ג'ונסון, זהו ריברס, תולש, עובר את האיש שלו, מגיע ללאפ! איזו חסימה של קייזר ועבירה מהירה עכשיו שלו בסואן! לא החסימה של הסדרה, החסימה של העונה! איזה בלוק! חסימה נהדרת. היית, לא היה שוב תרגיל, חיכו לשמירה כולה, היה חצי שמירה כולה על אדאמס. קייסי ריברס מקבל את הכדור מול סך. זהו זה! 80 הפועל חולון! 77 הפועל ירושלים!
חולוניה בגמר הפלייאוף בסטייל, בפסון, ב-2-1 בסדרה הזאת מול הפועל ירושלים.